שלום חברים, היום אני רוצה לדבר על תופעות מוזרות שנמצאות בקרב אנשים ומה הסיבה ההגיונית יותר שמצאתי לתופעות האלו. אז חוויות מוזרות כמו סכיזופרניה, פיצול אישיות, כאילו שותים לך את האנרגיה מהמוח או מכבים אזורים במוח נכבים או כאילו אוכלים אותך, כל מיני חוויות מוזרות כאלה. יש בעצם תחום שנקרא ננו-טכנולוגיה ברפואה. מה זה ננו-טכנולוגיה? זה טכנולוגיה של מיליונית המילימטר, משהו ממש ממש קטן. ומה שקורה זה שאתה רואה מצלמה בגודל חיישן בגודל 2 מילימטר, ויש שם 100 מיליון פיקסלים, 100 מגה פיקסל. ואז אתה אומר, מה? 2 מילימטר חילקו אותם לא לאלף, 100 מיליון פיקסלים. זה טכנולוגיה ממש ממש קטנה. הם יכולים לשים אותה במים, באוכל, במלח, בחטיפים, בכל חור שהם רוצים. הם יכולים לדחוף את החומרים האלה, ובעצם להכניס לאנשים טכנולוגיה לגוף. יש דבר שנקרא מוליכים עצביים, זה כדורים כאלו שכביכול מתערבים במוליכות העצבית, שהמוח שולח אותות חשמליים או מקבל אותות חשמליים. ולמעשה ניתן להרגיש באמצעות הטכנולוגיה הזאת כל מיני חוויות מוזרות, בגלל שהמוליכים העצביים האלה יכולים פשוט מאוד להיטען מהחשמל שזורם במוח, ואז החשמל לא ממשיך הלאה, הוא כאילו הולך למוליכים העצביים האלה, והם פועלים בשליטה מרחוק, זה לא שהם תמיד ככה. ואז בן אדם יכול לפעמים להרגיש כאילו אוכלים לו את המוח, את האנרגיה במוח, או כאילו הוא רואה דברים, הוא שומע דברים שלא באמת נמצאים במציאות. ואיך זה עובד הטכנולוגיה הזאת? הם מסוגלים למפות את הפעילות המוחית. ברגע שהם מראים לך משהו, הם מראים לעוד מישהו משהו ולעוד מישהו את אותו דבר, והם רואים איך המוח מגיב לזה, מה אותות החשמליים שעוברים שם. ואז בשיטה הזאת, שיש מלא ננו טכנולוגיה, מלא ננו רובוטים בתוך המוח, שמסוגלים ממש למפות את כל ההסתעפויות הזהירות האלה שבתוך המוח, זה לא שסתם מבחוץ הוא מסוגל לקרוא את הכל, יש בפנים, בתוך הגוף, ננו טכנולוגיה שמשתפת פעולה עם הקרנות האלה, והם ככה מסוגלים ליצור כאבי ראש וכל מיני דברים כאלו מוזרים. אז מכון דווידסון מדבר על זה שמשתמשים בננו טכנולוגיה ברפואה. הנה, קבלו דוגמה שנשמעת כמו קטע מסרט מדע בדיוני. מדענים יכולים להשתמש בכדוריות ננו זעירות שיכולות לנוע בזרם הדם. הכדוריות האלה מכילות רכיבים ביולוגיים ונוגדנים, וברגע שהן מגיעות לתאים חולים בגוף, הן פורקות את התרופות שנוסעות לתוך התא ומטפלות בו. הם לא אומרים לך שזה גורם לדברים האלה, הם רק אומרים שיש ננו טכנולוגיה ברפואה. הם גם לא אומרים לך שיש את זה במים ובמשקאות ובחטיפים ובאוכל ובמלח. הם לא אומרים לך את זה, הם אומרים לך, תשמע, זה רק ברפואה וזה רק באישורים וזה רק כל מיני דברים כאלו, כי הם לא רוצים להלחיץ את האנשים. אז באמצעות הטכנולוגיה הזאת ניתן לדמות ראייה ומציאות רבודה, ואנשים רואים הזיות וכל מיני חוויות לא מציאותיות בכלל. אוקיי, בן אדם אומרת, אני רואה עכביש יותר גדול ממני. אני יודעת שזה לא אמיתי, זה הזיה, אוקיי? עד כדי כך שאנשים אומרים, תשמע, אי אפשר לסמוך על החושים שלנו. יש אנשים שכל כך עיוותו להם את החוויה, שהם לא מסוגלים לסמוך על החושים שלהם. הם רואים או מרגישים דברים שהם יודעים שהם לא הגיוניים, אז הם מפתחים על זה כל מיני תיאוריות, והם אומרים, תשמע, אולי המציאות החיצונית היא אשליה או סימולציה או לא הגיונית או לא מציאותית וכל מיני דברים כאלו, או שיש יצורים, ישויות שניזונים מהאנרגיה שלנו, או כל מיני תיאוריות מוזרות כאלו, והכל זה סיפורים שמספרים לעצמם כדי להסביר את התופעות המוזרות האלו, שאני מצאתי להם הסביר פשוט ננו-טכנולוגיה, זה קיים, אוקיי, מדברים על זה, אנשים כאילו מוסמכים, מדברים על זה שהטכנולוגיה קיימת, פשוט מאוד הם לא אומרים לך מה ההיקפים שלה בכל, יש היום מכשיר, שאתה שם אותו פה, והוא שולח לך קול לאוזן בלי שישמעו את זה. אתה תשים את זה פה, אתה לא שומע. רק ברגע שזה נוגע בך, אתה שומע את הקול. ואיך זה עובד הדבר הזה? זה שולח קול, זה כמו סכיזופרניה שהם שומעים קולות שלא נמצאים, זה לא שולח קול באוויר העולם. הם אומרים לך שזה עושה רטט, והעצמות רוטטות ומעבירות את הקול, אבל בפועל האוזניות האלה לא מרגישות רוטטות בכלל. אם תשים יד על רמקול, אתה תראה שהרמקול רוטט. הדבר הזה לא מרגיש רוטט בכלל. או למשל יש מכשיר שקורא את המחשבות שלך, אתה שם אותו פה, הוא נקרא אלטר אגו. אתם יכולים לחפש על המכשיר הזה, אפשר לקנות אותו. שם אותו פה, והוא קורא את המחשבות שלך, אתה אומר לו כמה זה 5 ועוד 5, הוא מחשב לך ושולח לך מסר במוח שאומר לך את התוצאה של החישוב שלך. זאת אומרת, יש טכנולוגיות שקיימות לקריאת מחשבות, איך הם עשו את זה ואיך הכל אפשר להסביר, אבל הם מותר לעסוק בזה בסרטון הזה. הם פשוט מאוד עקבו על פעילות מוחית של בני אדם שקוראים טקסט בלב או כל מיני דברים כאלו, וראו וככה הגיעו למצב שהם קוראים את המחשבות שלנו. אז אם בעבר הם היו שמים מכשירים כאלו, אלקטרודות מסביב לכל המוח, כאילו הם צריכים למפות כל אזור במוח, פתאום אתה רואה מכשיר שהוא נצמד לך לפה לצד, אין לו את כל הקסדה הזאת על כל המוח, איך הוא קורא את המוח שלי רק מנקודה אחת פה בצד, כי הם מסוגלים לקרוא את המחשבות שלנו. אוקיי, אז הטכנולוגיה הזאת מסבירה המון, אוקיי? ואז במקום להגיד אני לא אסמוך על החושים שלי, אנחנו נצטרך כמה שיותר לבחון את החושים, את התגליות, את התופעות שאנחנו רואים, ולנסות כמה שיותר להיצמד להיגיון שאנחנו יכולים לבחון אותו. אם אני רואה משהו, אני אנסה גם לגעת בו, אני אנסה גם להריח אותו, אני אנסה בכמה שיותר חושים לבחון את הדברים. וכמובן שיש כאלו שלא יצליחו להשיג תוצאות נכונות, כי פשוט מאוד משגעים אותם. מה הסיבה שעושים את זה? כי הם רוצים שליטה מוחלטת באנשים.
אוקיי, הם רוצים להגיע למצב שאף אחד לא יכול לפגוע בהם, ואף אחד לא יכול להזיק להם, והם כאילו השליטים העליונים. זהו, זה התחום של ננו-טכנולוגיה. אבל יש חוויות שהן לא יכולות להיות מוסברות באמצעות ננו-טכנולוגיה. למשל, מאדם אומר לי, תשמע, הרגשתי רוח שנכנסה לתוך הגוף שלי. והרוח הזאת, לא ראיתי אותה, אבל הרגשתי כוח מגנטי כזה שנכנס לי לתוך הגוף. ואז אתה אומר, איזה מוח הם הקליטו את הפעילות שלו על מנת לשחזר את ההרגשה הזאת בצורה מזויפת. זה חוויה לא רגילה. להרגיש כוח מגנטי כזה, אתה לוקח מגנט ומקרב אותו אליך, אתה לא מרגיש כלום. זה רק להמחיש לך משהו שאתה חייב להרגיש אותו כדי להבין מה זה, אז אומרים לך מדובר בכוח מגנטי כזה, אבל בפועל זה חוויה מאוד מיוחדת שאי אפשר לשחזר אותה בלי שהיא תקרה באמת במציאות מסיבה אמיתית. וכאן בעצם נכנס כל התחום שמדברים עליו כבר אלפי שנים, שנקרא רוחות ושדים. ולמעשה מדברים על כך שאנחנו רואים עקר והכרה, והם מסוגלים להביא רוחות לעולם. אין הרבה כאלה, בגלל זה רוב האנשים לא מרגישים את זה, אבל יש מעטים שמרגישים רוחות שמאוד פועלים בהם, אוקיי? ואז יש כאלו שאומרים, תשמע, אני מרגיש יותר מאישיות אחת, כי הם שומעים קולות או רואים או מרגישים או כל מיני דברים כאלו, שהם בעצם גורמים להם להבין שמדובר פה בישות נוספת ששוכנת בתוכם. אני יכול להגיד לכם על עצמי, שפעם הרגשתי כאילו שתי רוחות נכנסות בתוכי, אחת תפסה את צד ימין, אחת תפסה את צד שמאל, הרגשתי כאילו הן לא מתחברות למשהו אחד, אלא כל אחת מהן תופסת מקום בפני עצמו. פעם אחת הרגשתי כאילו הרוח נמתחת יותר גדול מהגודל של הגוף שלי. כל מיני חוויות כאלו שלא יכולות להיות מוסברות בדרך של ננו-טכנולוגיה, ואז אתה אומר, אוקיי, יש גם עקר בהכרה, הדברים מסתדרים, אתה מתחיל למצוא תיאוריה שמשלימה את הכל. כי זה לא סתם תופעה בלי הסבר, אלא אתה רואה שיש גם עוד תופעות שהן מתחברות לך, ואומר, אולי זה קשור לזה, ואולי זה קשור לזה, ואתה שומע סיפורים מהעבר, כל מיני, מתחבר לך הכל, אתה מרכיב קונספירציה שתסביר לך את הדברים. ולמעשה יש אנשים שחוו שיתוק, שבו הם פשוט מאוד לא הצליחו לזוז, והם ראו משהו שחור שהולך לידם, או מסביבם, או כל מיני דברים כאלו. ויש כאלה שזה נקרא שיתוק שינה, במהלך השינה הם חוו את זה, ויש כאלה שבעודם עירניים חוו את הדבר הזה. ואז הם אמרו, תשמע, כנראה שיש שדים, ויש רוחות, וכל מיני סיפורים והמצאות שהמציאו מסביב לעניין הזה. שמעתי אפילו מישהו שאמר לי, אתה יודע, סכיזופרניה, זה ששד או רוח, או לא יודע איך בדיוק להסביר את המילים האלה, נכנס בך ומשגע אותך. אז יש כל מיני סיפורים מסביב לעניין הזה, אני עדיין חושב שכיום יש את התחום של הננו-טכנולוגיה, והוא גורם להם לשליטה מוחלטת בבן אדם, באחוזי נכות. הם אומרים לך, יש בן אדם עם 100% נכות, 100% אי כושר, ואתה רואה אותו הולך ומדבר ועושה הכל, ואתה אומר, מה 100% נכות בזה? והוא מקבל קצבה מהמדינה, כי הם יודעים שהם מסוגלים לשלוט בו ב-100%. מה הוא יגיד, מה הוא ידבר, מה הוא יחשוב, איך הוא יגיב, הכל הם מסוגלים לשלוט. פירקו את האזורים של המוח לפרטי פרטים, והם יודעים לבודד את הראייה ואת השמיעה וכל היכולות שלך, הם יכולים לשתול לך מחשבות, הם יכולים לעשות הכל, לנתק לך את השיקול דעת, להכניס לך מחשבות משלהם, הם יכולים לשחק בך מה שהם רוצים. אוקיי, אז זה נראה לי ההסבר היותר הגיוני, ולכן אם אנחנו רוצים להיפטר מהתחום הזה של ננו-טכנולוגיה וכל השיבושים האלו, אנחנו נצטרך לשמור על תזונה פירותנית, מפירות שגדלים אצלנו בשדה, לאכול רק פירות, לא לשתות מים, לא להשקות את העצים במים שאורים, לא קשר לטכנולוגיה שלהם, אוקיי? אנחנו נצטרך להתחיל חיים טבעיים, ואז אתם תראו שאנחנו נשיג את כל התועלת. כמו שאנחנו מדברים בערוץ, גם בריאות מיטבית וגם נחיה חיים איכותיים יותר, טבעיים יותר, ופשוט לפתור את כל הבעיות, גם את הבעיות הנפשיות האלה. עכשיו לגבי רוחות ושדים, אז כמו שיכול להיוולד בן אדם עם רגל מהבטן או משהו כזה שהוא מוטציה, יכול להיות גם רוח מסכנה שהיא נולדת מהקר והכרה, או מאנשים שיש להם תכונות משותפות. דיברנו על זה שכיום אנשים אוכלים פירות מעורבבים, הם לא שמים לב איזה פירות הם מכניסים לגוף שלהם, הם אוכלים פירות שלא שייכים במין שלהם, או שהם עושים שייקים או בישולים או אוכלים בשר ועצים חלב, כל מיני דברים כאלו, ויוצא מצב שבסוף נולד להם מוטציה, משהו שמעורבב בו תכונות מכמה מינים ביחד, גם זכר, גם נקבה, גם עקר, גם טומטום, כל מיני תכונות מתערבבות להם ביחד, ובעצם נוצר מצב של גוף צר עם פוד גדול או גוף רחב בלי מרווח בין הרגליים, כאילו תכונות מעורבבות. ואז בעצם גם במבנה הרוחני יכול להיות מצב כזה שנולד משהו שהוא עם תכונות מעורבבות, הוא מחפש איפה הוא לשכון והוא לא מוצא מנוחה, מחפש לפה, מחפש לשם, עובר מאחד לשני, ובעצם הוא יכול להשתגע או לשגע את הבן אדם, כי הוא לא מצליח למצוא משהו שמתאים לו ב-100%. אז זה התיאוריות שלי בעניין הזה, הן נשמעות לי הכי הגיוניות, אני אשמח לשמוע מה דעתכם בעניין הזה. ויש דרך ליזום הבאת זכר ונקבה, עקר והכרה, טומטום וטומטומית, יש לנו דרך ליזום את הדברים האלו, וזה תלוי בפירות שאנחנו אוכלים. מסברנו את זה שהכל קשור אחד בשני, הפירות יש בהם פירים פליטה, פירים שקע, אז אני כגבר יש לי פליטה למטה ונקבה יש שקע שם, אנחנו צריכים להתאים את הפירות שאנחנו אוכלים, יש פירים גידול בקצה שזה מזכיר לנו את התחום של נפל, ובעצם אנחנו אמורים להתאים את הפירות שאנחנו אוכלים לצאצאים שאנחנו רוצים להוליד. יש בן אדם עם אשך אחד, אז לא יעזור לו מה שהוא ירצה, הוא צריך לבדוק אם זה אשך גדול, בינוני או קטן. לפי הגדלים האלו אנחנו יכולים לדעת באיזה מין מדובר, אוקיי? אם זה מין גבוה, נמוך, בינוני, זה אמור להסתדר לנו
לנו לפי הגדלים בעצם. מצאתי קשר בין גודל לבין מיניות וסוג הבן אדם. אם יש לו שתי אשכים, אז הוא יצטרך להביא שתי סוגים של זכרים, והיא תביא שתי סוגים של נקבות, ואם יש לו שלוש אשכים, יש גם דבר כזה, אז הוא יביא שלוש סוגי אנשים, והיא תביא שלוש סוגי נשים. זהו, זה פחות או יותר מה שרציתי להגיד לכם בעניין הזה, שאנחנו צריכים לחזור לחיים טבעיים ולהתנתק מהטכנולוגיה המטורפת הזאת. עד כאן, נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.